ב-1 באוגוסט 2009 התפרץ אדם חמוש לבר נוער בתל אביב, לבוש בגדי הסוואה שחורים ועטוי מסכה, והחל לירות לעבר הנוכחים. הוא נמלט מהמקום והותיר אחריו שני הרוגים, ניר כץ, מדריך בבר נוער בן 26, וליז טרובישי, נערה בת 16, שביקרה במקום. 10 צעירים נוספים נפצעו, חלקם קשה. היה שם בן אדם נקדח ביד. פעם שנייה שהסתכלתי זה כבר ששמעתי את היריות ואז ראיתי אותו ככה וראיתי את כולם נופלים לרצפה. היה לי מזל שחבר תפס אותי ופשוט משך אותי להתחבר. חודש חלפו 13 שנים מאז אותו טבח נורא במרכז הקהילה הגאה בתל אביב. השנים אמנם חלפו, אך הרוצח טרם נתפס. ומי ששרד את האירוע ורק נפצע, הם נותרו לגורלם. אין לנו אבא ואין לנו האמא, מבחינת המשטרה. פגשנו אותם במצעד שהתקיים השבוע לזכר אותו אירוע. ונסגר העניין חוסן עניין לציבור, ואנחנו אוכלים את הקש שלהם. אתה חושב שחלק מהעניין זה בגלל שמדובר בלהט"ב, שלא ממש מעניינים את הממשלה? אך ורק. אם זה היה קרוב משפחה של קצין בכיר או משהו כזה, אין שום סיבה שבעולם לא היה מעמיד את כל המשטרה, את כל המשטרה. אבל מי אנחנו? מה אנחנו? סתם זבלים במרכאות. חגי פליסיאן אומנם הודה ברצח, אך בסופו של דבר תיק הבר נוער קרס, וכתב האישום נגדו בוטל בשל חוסר אמינותו של עד המדינה זעור חנקישייב. את לא יכולה להסתמך רק על הודעה. החיזוקים היו מזעור חנקישייב, העד מדינה, שלאחר מכן גילינו שהוא שיקר בהרבה דברים, ואז בעצם כל האמינות שלו קרסה. אז החיזוקים שלו בעצם היו שווים כקליפת השום. פנינו לסגן ניצב ניסים דאודי, שהיה חוקר ביחידה המרכזית בתל אביב, והיה מחוקרי תיק הבר נוער המרכזיים, כדי שיסביר איך זה ייתכן שתיק הבר נוער טרם פוענח. נעשו אלפי פעולות חקירה מ-2009 עד 2012, ואחד מן התיקים, אולי גולת הכותרת, אני חושב, של הפשיעה החמורה בארץ. אז בכלל לא היה נפוץ, מאוד מאוד לא היה נפוץ הנושא הזה של חש השנאה, ובגלל שהוא פגע באוכלוסייה מאוד מסוימת, אז הוא תפס באמת עד תקשורתי מאוד מאוד גדול, והוא קיבל חשיבות, אני יכול להגיד לך, החשיבות שלו הייתה עד רמת ראש ממשלה. בסופו של דבר, אנחנו הכנסנו סוכלים לתוך התא של פליסיאן, ובאחד הערבים הוא התוודה. הוא התוודה שהוא זה שביצע את הרצח. בואי לא נשכח שעברו גם 3 שנים בעצם עד למעצרים עצמם. תדעת, אחרי 3 שנים קשה לך מאוד לחקור אחורה המון המון דברים. את הנשק למשל מצאנו לדעתי גם כן אחרי 4 שנים. תיק הבר נוער נותר פתוח ביחד עם גורלם של פצועי הפיגוע שעד כה לא זכו לפיצויים המגיעים להם בגלל שהמדינה לא מכירה בירי בבר נוער כבפעולת איבה. ולראיה הפצוע יוני בוקס, שהיה אחד מהפצועים הקשים ביותר בפיגוע ונאלץ ממש לאחרונה לרכוש כיסא גלגלים חדש דרך גיוס המונים. כן, הייתי בעצם הפצוע הכי צעיר בבר נוער. גם יצאתי שיצא שבין הפצועים הכי קשה. שתפתי 2 כדורים בכתף, בעמוד השדרה. לא יודע, אני לא... בכלל אני בשוק שאני עד עכשיו מדבר איתך, שאני שרדתי את השני. שאני פה. אנשים צריכים לזכור שהפצועים שנפצעו בבר נוער הם עוד חיים. ואנחנו עוד פה. שתפתי כדור ביד. נדפקה לי היד, נדפק לי העצם, נדפק לי קצת הראש מזה. כן, אבל אין מצב שזה לא משאיר לכל אחד סריטה. כאילו, אני זוכרת כל כך הרבה דם וגופות. חבר מספר על זה שהוא הבין שהוא נפצע, שהוא ריח את הדם השרוף. כאילו, כל הסיוטים של כל בן אדם, כנראה של כל הורה שמתגבשים בתוך מקום אחד. אף פוליטיקאי או איש ציבור לא הגיעו לצעוד בצעדה לציון 13 שנה לפיגוע בבר נוער, ובינתיים עושה הרושם שהממשלה הנוכחית יותר טובה בללחוץ ידיים ולהתחנחן ללהט"ב, במקום לקדם את הטיפול בתיק הבר נוער ובפצועיו. אפשר לתקצב פה איזשהו סל גמיש
בשיתוף עם ביטוח לאומי כדי לתת איזה שהם מענים מיידיים שצריך אותם ברמת הציוד הרפואי, ברמת הטיפולים הפסיכולוגיים, כל מה שצריך ככה כדי לשרוד את היומיום, והכל תלוי בזה שבאמת הממשלה הבאה תהיה פרו הקהילה הגאה, כי 13 שנה התעלמו מאיתנו, הייתה פה ממשלה שאף אחד לא דיבר איתנו בכלל. אני כחוקר, או אני כאחד שבשלב מסוים נדרשתי לטפל בתיק הזה ולנסות להביא לפענוח שלו, נותר בי איזשהו חוב מוסרי ערכי לחברה במדינת ישראל בכלל, ובעיקר לחברה הלהט"בית. והפצועים? להם לא בהכרח אכפת מי אחראי לרצח. הם מעדיפים להתמקד בחיים. שיקחו את כל המיליונים שיציעו לחקירה הזו ויתנו לנו סיוע איתנו. או שנצטרך לאסוף כסאות גלגלים מהציבור ולשפוך כל פעם את הטראומה שלנו מחדש. כל הכסף הזה, לפחות רבע ממנו שליש עשירית. תנו לאלה שאשכרה לתקשורת, נשארו באותו לילה כל החיים, מי שנדפקו מזה לכל החיים, ושרדו עמוק.